היי חברים, אני אור מפרקטיקל ויז'ן, ובווידאו הזה אני רוצה לדבר על Advanced Consent Mode. אז בווידאו הקודם דיברתי על Consent Mode, והסברתי שמה איך בעצם Consent Mode זו הדרך של CMPs, של Consent Management Platforms, כמו OneTrust, או CookieBot, או CookieYes, או UserCentrics, לתקשר את העדפות של המשתמש או את הדיפולטים, במידה והמשתמש עדיין לא ביצע העדפות, לתוך Google Tag Manager, כדי שבתוך Google Tag Manager אנחנו נדע, או יותר נכון Google Tag Manager ידע, האם להפעיל או לא להפעיל טאגים/פיקסלים מסוימים עבור משתמש מסוים. אוקיי? מי שלא ראה את הוידאו הקודם, כדאי לראות אותו לפני שממשיכים לראות את האחד הזה, כי האחד הזה נבנה על הקודם. אז מה זה בעצם Advanced Consent Mode? Advanced Consent Mode זו בעצם הדרך של ה-CMPs עדיין לתקשר אותו הדבר לגוגל טאג מנג'ר, אבל בתוך גוגל טאג מנג'ר, הפיקסלים לא יטענו או לא יטענו, הם יתאימו את האופן בו הם נטענים או בו הם פועלים להעדפות של המשתמש. אז אם לצורך העניין משתמש לא יישאר קוקיז של אנליטיקס, זה לא שגוגל אנליטיקס לא יפעל בכלל, כמו בקונסנט מוד הרגיל, גוגל אנליטיקס ימשיך לפעול, אבל הוא ישנה את הפונקציונליות שלו. לצורך העניין, במקרה של גוגל אנליטיקס, לא יהיה מזהה חד ערכי למשתמש, והנתונים יישלחו במה שנקרא cookieless pings. הנתונים יישלחו לגוגל אנליטיקס, אבל בלי מזהה חד ערכי על המשתמש, בלי מה שנקרא client ID. וזהו, זה מה שצריך בעיקרון לדעת על Advanced Consent Mode. האם ההטמעה יותר מורכבת? לא בהכרח. זה כן מצריך עבודה טיפה יותר אדוקה עם המחלקות המשפטיות או היועצים המשפטיים של הארגון כדי להסביר בעצם במה מדובר. אז כמו שאמרתי בסרטון הראשון, אני אומר גם בסרטון הזה, זה לא ייעוץ משפטי, אנחנו לא עוסקים כלל וכלל בכל מה שקשור לפן המשפטי, רק בהטמעות הטכניות בהתאם לאופן בו הלקוח מבקש מאיתנו לבוא ולהטמיע את הדברים. וזהו, עד כאן לגבי Advanced Consent Mode. אם אהבתם וזה נתן לכם ערך, אני אשמח שתשתפו עם חברים או סתם תיתנו לייק. אלו הסיגנלים שלי כדי לדעת שאני צריך להמשיך לייצר תוכן כזה. תודה רבה חברים.